אני מאוד אוהבת ללמוד מדעי המחשב, אבל בכיתה הייתי לומדת רק עוד תלמידה אחת. Computer science is fascinating, and it's going to be influencing many fields in the future. So this is an amazing opportunity for young people. But not enough girls are selecting science and technologies. בגלל שהרבה בנים הולכים למדעי המחשב, אז ככה בנות מסתכלות על זה. יש שם הרבה בנים, זה לבנים. The purpose of the mentored program is creating an ecosystem that will encourage girls who major in computer science to reach other girls in their school. We gathered a group of 80 girls and they spread the word to over 1,000 other girls all around the country. כינסנו בנות מכיתה ט', דיברנו איתם על נושא המחשבים. הם ראו שהנושא הזה איתם כל הזמן, באפליקציות השונות שהם משתמשים, בתוכנות, במחשב, והם באמת ראו שזה תחום יישומי ושהם יכולות לקחת חלק מזה. זה משהו שיכול לעזור בכל דבר שלומדים ובכל קריירה שעוסקים בו בעתיד. אני מרגישה שאני עושה שינוי גם לעצמי וגם לבנות אחרות. הם יראו, אוקיי, אני מכירה בת אחת שהיא במדעי המחשב, והיא לא כזאת מוזרה. אני רואה בזה שליחות, ובתור מישהי שאוהבת מדעי המחשב ולא זוכה לעבוד עם נשים אחרות, אני חושבת שזאת מחובתי להביא עוד נשים לתחום. תכנית המנטורית של גוגל ממש עזרה לי להבין שאני יכולה להיות מדריכה טובה לכל הבנות בבית ספר שלי ושאני באמת יכולה לעשות שינוי בחיים של כל אחת ואחת ולתת להם השראה ולגרום להם להמשיך במחשבים ובמקצוע שבאמת יכול להשפיע על החיים שלהם. אני נותנת לבנות מהניסיון שלי ועוזרת להם להשתלב ולהבין כמה העולם הזה של המחשבים צבעוני ורחב.